שלום, כאן פטר. אוי, לחץ. למרוח, חושבים אחרינו. לפני שנמשיך, אני רוצה להתייחס לבובה הזאת. אני לא יודע איך אני עשיתי את הטעות הזאת כשדיברתי על זה פעם שעברה. אמרתי שלדמות קוראים פנסטק, אבל זה לא נכון, זה השם של המם. המם שמתייחס לדמות, היא עוד נכנסה עם זה פנסטק. הדמות הזאת זה קנקרי. או הסובב, שזה אותו דמות במצב אחר. מה את עושה? תזדרזי, תשתמשי במפתח. כמובן. מה את עושה? אוי, לא הספקתי לקרוא מה שכתוב. זה היה כנראה כתוב לי מקודם. מה את עושה? כן, זה כנראה כתוב לי מקודם. ג'וי! שמתי לב גם שבפרקים האחרונים נתתי לו קול קצת אחר, והיה קצת, אני אנסה להחזיר לקול הרגיל שלו. ג'וי! תעני בבקשה, דווחי על המצב, ג'וי, שלום, זה ג'וד. ג'וי, את בסדר, ג'וי, בבקשה, עבור. כן, אני בסדר, אני בעליית הגג, בקושי הצלחתי. פיו, עבור. נעולה בפנים, למען האמת, הפלתי את המפתח. עדיף מעליית הגג מאשר בשאר הבית. המפתח, את המפתח אפשר להחזיר אחר כך. אני חושבת שאתה צדקת. האופן שבו הם הרסו את, את החלון שבסלון ואת הדלת הכניסה, אם הייתי נשארת בחדר שלי, הייתי אבודה. הפרידו בינינו עם ונגארד, לא יודע, אני חושב שזו מילה טקטית כלשהי, לא יודע מה זה אומר. נטרלו את הכוח, הרסו את ההגנות שלנו, לבסוף ניסו כניסה דרך כמה נקודות כניסה. טקטיקת פלישה בסיסית עבור. לא האמנתי שאתה באמת יודע את הדברים האלה. תמיד חשבתי שאתה פשוט אהבת להעמיד פנים שאתה מרגל או משהו. ייקח את זה כמחמאה עבור. בכל מקרה, תודה. אז אני פשוט אשאר כאן בינתיים, אני מניחה. אתה בטוח בבית העץ? אולי כדאי שתנסה ליצור קשר עם החברים שלך או משהו. לא רציתי לסכן את ההשתלבות שלהם. תמיד הימור... זריקת חיילים לשדה הקרב זה תמיד הימור. אבל אולי הגיע הזמן. הישארי במקום שלך ותתעלמי מהחפץ שמתחת לפרגוד עבור. כן, בטח, לגמרי. ג'וי, בבקשה, עבור. מה שתגיד? באמת לא, ממש לא הולכת לחקור את הדבר המוזר הזה, זה שאני לא ראיתי מעולם, ואז אני נעולה בעליית הגג בשום דבר אחר לעשות. אין מספיק מידה בשביל להכין, עבור. טוב, אני אגיד לך מה אני מוצא, כשאני אגלה. ג'וי, אל... באמת, עבור. לא ברור, ברור, מה? שם, ג'וי. הוא נשמע מקוטן. Don't all can say שאר. זה רעיון באמת עבור. ג'וד, אתה יכול לחזור על זה? אתה נשמע... יש הפרעה סטטית. ג'וי, בבקשה. אני לא אכבד אותך. בבקשה, לא. אל קרבי פורטל עבור. אתה אמרת? פורטל? יש סוג של הפרעה. את נהיית יותר לחוצה מאשר רשאית, וזה ממש, כן, ממש לחוצה. הסתכלו עליך פרצוף שלה. איזה פרצוף לחוץ יש לה. אוקיי, עליית הגג. אוקיי, אני לא הולך לצאת החוצה. בוא נראה מה יש כאן. עוד פעם רגל. את שמת את זה בעליית הגג בעצמך, בגלל שזה היה לך מוזר מדי,
שלאבא שלך יש, הלך מוזר מדי, שלאבא שלך יש מנורה בצורה רגל של אישה. לא ש... את אפילו לא ידעת שהוא בקרוב ישיג מנורה בצורה של אישה שלמה. אני חושב שזה בדיחה על איזשהו סרט שיש שם, סרט על קריסמס כלשהו, שיש שם מנורה בצורה של רגל של אישה. אכתב בקושי קרי, אבל אין כתובת, ואין כתובת חזרה. מה שעושה את זה תמיד, שנותן לך פחות מיטה מאשר מה שהיה לפני שהסתכלת על זה. טוב, בוא נראה, אנחנו רוצים להסתכל על ה... אנחנו רוצים להסתכל על זה, או לא? איך עוד מהרובים שלו? הם עתיקות. ובטח... הם שוות סכום, סכום שווה במחירה פומבית. אבל את חושבת שה... תועלת היחידה שלהם, של העתיקות שלהם, זה העובדה שעברו שנים מאז שהם השתמשו בהם כדי לרצוח כל דבר פרוותי ויקר. מסעיית הזאת היא קופצת. נתת, השארת אותה תלויה מספיק, מספיק זמן. למען האמת, בעוד את בוהה ביד הקרוטה המגילה שבצנצנת, את מתחילה לחשוד שהזמן שלך לפתוח אותה ולתת לה כיף. שהזמן שתפתחי את זה, את הצנצנת, ותתני כיף ליד מטה מסתורית, נגד... עם היד החיה שלך, לרוע מזל עברה. וואו, משפטים מסובכים יש במשחק הזה. טוב, נו, אני צריך להתרגל לזה. הנה זה. נגמרה מוזיקה. אני מנסה לעשות כל מיני דברים. הליונה נכנס מתחת לווילון. אחרי רגע את שומעת צליל נורא של יונה נוחרת. את לוקחת, מתכופפת ומחזירה אותה. עד כמה שזה, הדבר הזה מתנופנף ברוח, סביר להניח שאת, כל מה שיקרה זה שתחזירי את הפלפל, את הטיבול, יחזור לפנים שלך. בוא נרקוד איזה סטפס. בוא תתרוקד את... את מנסה להתעלם מהדבר המסתורי הקורא הזה. אני לא מסיקה לרקוד. טוב. אי אפשר לדבר עם ג'וד. טוב, נראה לי שנעשה את זה. בוא נסתכל על זה קודם. את לא יכולה להתעלם מלשים לב לבד שמתנפנף ברוח, למרות שאת ממש ראית רוצה, היית רוצה להתעלם. כדאי לראות מה יש מתחת לזה עכשיו, בכל זאת, לפני שזה ייפול עלייך. לפני שזה יפתיע אותך. אוקיי? אז בוא נוריד את זה. היא חוזרת לחייך. אין לך מושג מה זה. את לא יודעת מאיפה זה הגיע וכמה זמן זה היה, או כמה זמן זה היה כאן. האם ג'וד ידע על זה? האם זאת הסיבה האמיתית שהוא רצה שתלכי לעליית הגג? לא, לא, זה לא הגיוני. הוא... האם אבא שלך ידע על זה? זה נראה
די שונה מהדברים שהוא בדרך כלל דוחף לכאן. זה מרגיש שונה. בראש שלך לפחות. את... רגע, מה... את... את לא מצליחה לחשוב טוב. את מתקשה להשאיר את הרצף המחשבה שלך, כמו שאני מתקשה לתרגם את המשחק הזה. כמה... כמה זמן את עמדת כאן? כמה זמן את... אני עמדת כאן באמת. לפני שאני אפעיל את זה... טוב, בוא ננסה להפעיל את זה. את לא יודעת איך להפעיל את הדבר הזה, חוץ מכמובן לשים מפתח בפנים ולסובב את זה. זה נראה כמו הדבר הברור ביותר, נכון? כאילו הדבר הכי ברור ונחוץ שאת צריכה אי פעם ידעת. ותמיד עמדת לעשות את זה, ותמיד ידעת, ועשית עושה את זה, תעשי את זה, תעשי את זה עכשיו. עכשיו. עכשיו המפתח. תעשי את זה. תעשי את זה. תפתחי את הדלת. זה קצת מוזר, אה? רגע, יש כאן ציור... אה, יש כאן חור של מפתח, אוקיי. אני לא יודע אם אני אגיד את זה או לא. הסמל של הנחשים האלה הוא... אני אגיד את זה, הוא קשור להומסטאק, אז איכשהו זה מתקשר להומסטאק, אבל האמת היא שאני לא יודע עדיין איך. בוא נעשה את זה. וואו, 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 וואו. או-או. מי זה היה? אוקיי, הגענו למסך הפתיחה של המשחק סוף סוף אחרי 10 פרקים. פה נגמר המשחק שלי, אני אפסיק את זה כאן להיום. אנחנו לא יודעים איפה אנחנו, מקום חדש. נמשיך פעם הבאה, אל תשכחו להגיב, לאהוב, לעשות לייק, להירשם לערוץ, וניפגש בפעם הבאה. ביי.